לא היה מקרים כאלה חמורים. אני מזכיר לכם שאולמרט במחוזי נידון תחילה לשש שנות מאסר, אחרי זה בעליון הורידו לו. השופט אומר, מעשים כאלה חמורים בהיקפם, אני חייב לגזור עונש חמור. גלעד, כן, פנים חתומות, ואפשר להבין את זה של סגנית השר לשעבר, פאינה קירשנבאום, שבאמת, כאמור, נשלחת לעונש חסר תקדים בכלא. אפשר לצפות, גלעד, שיהיה כאן ערעור? אנחנו מניחים שכן. אני מניח שכן. אני מזכיר שהסגן שלה, שנשלח לשבע שנות מאסר באותו משפט, ערער לעליון, הוא קיבל שבע שנים, העליון הפחית לו לשש, ככה שאם השופט נקבע החמיר אימו מדי, גם לקירשנבאום עצמה יש סיכוי, אבל עדיין, גם אם אפילו יופחת בעליון, אני לא מאמין שזה משהו דרמטי, זה עדיין עונש מאוד מאוד כבד, על באמת פרשיות שוחד, יש לנו עשר פרשיות פה, לפחות שמונה פרשיות שונות.